احنا جنينة حيوانات بس عم نمشي على تنتين، وفينا مالك الغادي وفي وحيد الارين. جافا سيتي از كيج، سو ويلكم تو ذا لاينز دين. تشرفنا علينا المدينه هاي سفاري. انا طرزان انت جين. القلب هون مفتوح بس البيوت كلها غالي، حكولنا دوكي يوم بس فهمناه كله مصاري. ايام شارع 60 كانوا يسموه سفاري، اليوم كل دار مهجوره صارت تهنتي اورينتالي. יפה יכולה להיות לבד, היא לא יכולה להיות תל אביב. במיוחד שאומרים את זה, אף פעם לא יכולה להיות תל אביב יפה. במיוחד שאנחנו מגיעים מתפיסה שעיר עתיקה כמו יפה, זה קצת מעליב לשים אותה אחרי תל אביב. עיר בת 100 שנה לעומת עיר בת 3,000 שנה. המקף הזה הוא מקף מתוח מאוד. המקף בין יפו לתל אביב. זאת קיים, הוא גם הלחמה שהיא אלימה, גם יחסים בין אחות מבוגרת לאחות צעירה. או בין נכדה לבין סבתא והיפוכים של תפקידים, וזה משמעותי מאוד. עכשיו על יפו בתור בירה תרבותית. יפו יותר קוסמופוליטית ממה שתל אביב הייתה יכולה אי פעם לדמיין להיות. זה מקטין את יפו, הנושא של תל אביב-יפו. זה שם את יפו כאילו ככה בשוליים, כשכונה. פחות החוויה שלי. כשאנחנו אומרים יפו זה מבחינתנו העיר שלנו, שיש בה את כל מה שצריך מבחינת עיר. והיא כאילו מוטמעת שם. הולכת לאיבוד קצת. נוצר פה מאבק, מאבק שהיום הוא מתגלה בוויכוחים לכאורה הזויים, על תרנגולים ועל כלבים ועל טווסים ועל סוסים ועל אופנועים וקטנועים וכו'. אבל בעצם זו השאלה, כן, של מי העיר הזאת לעזאזל. ליפו יש זהות לאומית. יש קהילה עם עבר מאוד מאוד עשיר, ואנחנו רוצים לתרגם את העבר גם בפוליטיקה של היום. רק בשנים האחרונות, אני חושבת, יש יותר ויותר ככה לגיטימציה לעסוק בזהות, לגיטימציה להגיד, כן, אני במקור פלסטיני. בהיסטוריה של יפו יש שלושה דימויים. ערוס פלסטין, קהלת פלסטין. הדימוי השני הוא ערוס אל בחר, קהלת הים. והדימוי השלישי הוא אום אל גריב, אם הזר. הייחודיות של יפו היא בפתיחות שלה, בכך שהיא מקבלת אליה את הזרים. יש אנשים שאומרים יפה, בדרך כלל יש להם תודעה פלסטינית מגובשת. אני בערבית תמיד אמרתי יפה. זה לא שעכשיו פתאום המילה היא חדשה לי. בתוכי זה יפה. יכולים לקרוא לה מה שהם רוצים, אני קורא לה יפה. זה יפה, אין מה לעשות, מה עכשיו... יפו הייתה מאז ומעולם, זה לא איזה שם שהוחלף או שונה, כאילו יש לגיטימיות גם לשם יפו. מצד אחד, תופעה של דוברי ערבית פלסטינים שמשתמשים במילה יפה בעברית, זו תופעה של הדור הזקוף, ותופעה עוד יותר מעניינת של יהודים שמשתמשים במילה יפה ולא במילה שגורה בשפתם, יפה. יפו יכול להיות הרבה דברים, אבל יפה יש לזה משמעות אחת, שאתה בא ורואה ומדמיין שהמרחב הוא מרחב ערבי. כשהדור הזקוף אומר יפה, הוא בעצם עושה ריקליימינג. הוא אומר בעצם, מעבר לכיבוש המרחב, יש פה גם כיבוש תרבותי. יש פה מחיקה של דרך חיים ושל שפה שלמה. הגענו לבית ספר ביפו ש-100% מהתלמידים בו הם או ערבים בני יפו, או עולים חדשים, לברית המועצות לשעבר, ונכנסנו להעביר סדנת ראפ, וגילינו שעל הלוח בכל כיתה כתוב בטוש לא מחיק, אסור לדבר ערבית ורוסית. השתלטנו למדינה ומיד מחקנו את כל השמות, החלפנו למספרים רק שלא יהיה פה שם ערבי, שקודם כל תימחק התרבות. כשיהודי בוחר לומר את המילה אני גר ביפה, הוא מזמן את ההיסטוריה שנמחקה אל חיי היומיום. כשפלסטיני אומר יפה, הוא בעצם מנסה להנחיח את החוויה הטראומטית של אותה מחיקה. הפוזיציה של שני הדוברים היא פוזיציה מאוד מאוד שונה, אבל בשני המקרים זה פוזיציה של דיאלוג. ללא המתיישב או היליד, אין משמעות בכלל לדו-שיח הזה. יש פה סוג של התגוששות לשונית. הייתי רוצה לחיות פה בצורה שוויונית, שיהיה פה תרבות ערבית נוכחת, שאני אשמע יותר ערבית, שאני אראה יותר ערבית, הצגות בערבית, סרטים בערבית, מהתרבות הערבית שיגיעו אליי ממדינות ערב. הנה מה טוב ומנה עם שבט אחים גם יחד. בואו נתעורר אס חייניים בערף אש פחד, בערף אש חוף ובערף אש פיר, אלץ איז כלוב ונדוס איז אלץ, יעני אלה מול היר, מיר זיינן אלה ברידר, מכיכר השעון עד תחריר, גם אם ימשיכו לשקר, גם אם ימשיכו להדיר.
שלי יפה, אמא של כולם, החיים שלנו חומוס פול, מחלוץ לאבדם.